החיים האחרים. החיים האחרים, ריקוד של אבי פרץ, פנים על קו המעגל, אנחנו מתחילים ברגל ימין, חילוף סיכול, אחת לפנים, אחת לאחור, סיבוב לימין, צ'ה צ'ה צ'ה, כתף שמאל למרכז, מפה ברגל שמאל פנימה, שמאל, ימין לאחור, צעדה תימנית, סיבוב החוצה, 2, 3, 4. קטע ראשון חוזר פעמיים, מתחילים, 1, 2, 3, 4, סיבוב לימין, צ'ה צ'ה צ'ה, שמאל לאחור, תימנית, סיבוב, חזרה, פעם נוספת, 1, 2, 3, 4, סיבוב, צ'ה צ'ה צ'ה, שמאל, ימין, תימנית, סיבוב, 1, 2, 3, 4. קטע שני, פנים למרכז, ימינה, הצידה, צ'ה צ'ה צ'ה, לאחור, וצ'ה צ'ה צ'ה, לאחור, סיבוב ימינה, נקודה, סיבוב שני, שמאלה, עם צעדה תימנית, לאחור. מההתחלה נחבר, 1, 2, 3, 4, סיבוב לימין, צ'ה צ'ה צ'ה, כתף למרכז תימנית, סיבוב, ימין הצידה ו, צ'ה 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 לאחור, וצ'ה צ'ה צ'ה לאחור, סיבוב לימין, סיבוב, כל זה חלק ראשון מההתחלה, 1, 2, 3, 4, סיבוב, צ'ה צ'ה צ'ה, שמאל ימין תימנית, סיבוב, הצידה ו, צ'ה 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 לאחור, וצ'ה צ'ה צ'ה לאחור, סיבוב 2, 3, סיבוב 2, צעדה תימנית. חלק שני, פנים למרכז, ברגל ימין, נגיעה וקפיצה דריך ברגל ימין, אצבעות. אחת, ניטור על שמאל, צעדה תימנית, דבר בשמאל, ניטור על ימין, צעדה תימנית. כפיפה בימין למרכז, צ'ה צ'ה צ'ה, כפיפה בשמאל החוצה, צ'ה צ'ה צ'ה. מפה, כמו בחלק הראשון, הצידה, צ'ה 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 לאחור, וצ'ה צ'ה צ'ה לאחור, סיבוב לימין, סיבוב ותימנית. חלק שני, עוד פעם אחת, נגיעה, שתיים תימנית, ושמאל ניטור תימנית, כפיפה למרכז, צ'ה צ'ה צ'ה, כפיפה, צ'ה צ'ה צ'ה, הצידה ולאחור, וצ'ה צ'ה צ'ה, סיבוב מצד לצד, אחת,
נגיעה ותימנית. בפעם השנייה חוזרים על הקטע, על החלק שני, אחת, שתיים, ימין לפנים, אחת, וצ'ה צ'ה צ'ה, אחת, וצ'ה צ'ה צ'ה, עד לפה בפעם השנייה. חלק אחרון, והוא הפזמון למרכז, דילוגים, החל בימין, ימין, שמאל, תימנית לאחור, שמאל, ימין, תימנית לאחור. נכנסים למרכז, פעמיים צעדות חילוף למרכז, חצי סיבוב ולאחור. ושוב, דילוג, דילוג, לאחור, דילוג, דילוג, לאחור תימנית, פעמיים חילוף, ימינה ולאחור, ומההתחלה כל הריקוד.